דאקס, ריהוט שמרגישים בבית. מבצע מטורף בזמן המונדיאל. מערכות ישיבה עם 4 ריקליינרים. החל מ-658 שקלים בחודש. קולקציית מערכות הישיבה המתכווננות של דאקס. מבצע מטורף לקראת המונדיאל. בשבת הקרובה אנו פתוחים משעות הבוקר ועד הערב. רשימת הסניפים שלנו: ירושלים, חרוצים 16 תלפיות, 02-671-8284, ראשון לציון, לישנסקי 3, אזור התעשייה החדש, 03-952-1669, חיפה, מקלף 12 צ'קפוסט, 048-420-849, נתניה, גיבורי ישראל 24, אזור התעשייה החדש, 09-865-6399, אשדוד, ההורגים 9, 08-85-20-054, סניף דבריה, רחוב יהודה לוי, 04-671-5674. אנחנו מחכים לכם.